חזרנו חדשות הבוקר, אנחנו בפינה שלנו שיעור פרטי עם הסמינר השבועי שלנו, והכותרת של הסמינר השבוע, שינויים. היום שינוי אחד קטן שאנחנו יכולים לעשות בחיים שלנו, שיוביל לשינוי בכל החיים שלנו, בכל מה שעובר עלינו, מן הקצה אל הקצה, תפיסת הזמן שלנו, איך לנהל אותו. יהודית כץ, מרצה, סופרת, מהמרצות האהובות כאן, מתמחה בפסיכולוגיה חיובית, תסביר לנו בדיוק כיצד לעשות את השינוי הזה, מה ההשפעה שלו עלינו, עם טיפים לחיים. יהודית, את עם השיעור, בבקשה. תודה, אני אוהבת להיות פה, אז תודה. אוקיי, בדקה הזאת שמתחילה עכשיו, 250 תינוקות ייוולדו בעולם. 83,000 אנשים יעשו אהבה, ואתם תיקחו 15 נשימות. ובסוף הדקה הזאת תהיו קרובים יותר למוות בדקה אחת, גם אני. ומה אם זה באמת היה היום האחרון, והיו מציעים משאלה האחרונה? מה אתם רוצים? אני אגיד לכם מה אתם לא תגידו. אתם לא תגידו, אני רוצה עוד כסף. אתם תגידו, אני רוצה עוד רגע עם הבת שלי. אני רוצה לדרוך שוב על החול בים. אתם תבקשו עוד זמן. אני יהודית כץ, ואני מקדישה את הזמן שלי לעזור לאנשים לחיות טוב. בשביל זה כתבתי את הספר, חושבים טוב, להעז לחיות את החיים המתאימים לך או לך. יצרתי את הפודקאסט, חושבים טוב. אני מרצה בארגונים, מאמנת ויועצת, והיום נדבר על איך להיות עשירים בזמן. זמן הוא המשאב הכי יקר, יותר מכסף. כסף אפשר להפסיד ואז שוב להרוויח, אבל זמן שעבר לא יחזור לעולם. לא משנה בכמה עבודות תעבדו ובכמה לוטו תגרדו, אין עוד שעה ביממה, אין. ועדיין אנחנו קמצנים בכסף ונדיבים בזמן. את הכסף אנחנו שומרים בבנק, מאחורי כספת, אבל את הזמן שלנו אנחנו משאירים זרוק ככה, שמי שרוצה ייקח. אנחנו חיים כאילו יום אחד הכסף ייגמר, אבל זמן יהיה תמיד. אם אני אגיד, אפשר 200 שקלים, אתם תשאלו, בשביל מה? למה כל כך הרבה? ומתי את מחזירה? אבל מה אם אני אבקש שעתיים מזמנכם? מתי לאחרונה הלכתם לחתונה שלא רציתם להיות בה, וסימנתם וי על תואר שלא באמת עניין אתכם? כדאי לחשוב על הזמן כמו שאנחנו חושבים על כסף. כשזה נוגע לכסף, יש לנו 3 מטרות. 1, ליהנות מהכסף, כלומר להשתמש בו טוב, שבאמת ישפר לנו את החיים. 2, לחסוך יותר, ו3, להרוויח יותר. אז הדבר הראשון שעושים זה לפתוח את החשבון ולבדוק על מה אני מוציאה כסף וכמה. כמה לאוכל, כמה לדירה, כמה לחינוך, ואז אנחנו בודקים כמה ההוצאה הזאת איכותית, כלומר משפיעה לטובה על החיים. אז אני מגלה שבזבזתי 2,000 שקלים על טייק-אווי, וזה לא שווה לי את זה. ואולי אני רואה ששליש מהמשכורת שלי מוקדשת ללימודים, והאמת שהייתי מוכנה לשלם אפילו יותר. צריך להבין את המצב כדי להתחיל לפעול אחרת. ואותו דבר גם לגבי זמן. ניקח שבועיים לבדוק לאן הזמן הולך. כמה שעות אנחנו עובדים, כמה נחים, כמה מבלים עם אהובים. נבדוק האם אנחנו מרוצים מהחלוקה הזאת, ואחר כך האם אנחנו מרוצים מאיכות הזמן. ניקח לדוגמה את העבודה. ניחוש פרוע, אתם עובדים יותר מדי. 60% מאיתנו עובדים 50 שעות בשבוע. ואז 70% מהאימהות וחצי מהאבות מרגישים שהם נקראים בין עבודה למשפחה. אבל אז נשאל מה איכות הזמן. אחרי שבילינו את מיטב שעותינו בעבודה, מתברר ש73% מהעובדים לא מרוצים ממקום העבודה. כמו בכסף, כשאנחנו מבינים איך הזמן מושקע, אפשר גם להחליט אחרת. אולי חשבנו שחייבים את הכסף, אבל עכשיו אנחנו מבינים שאפשר גם קצת לצאת מהמרדף ולהסתדר עם פחות. ועכשיו, למטרה השנייה, לחסוך יותר. האם לקנות כמה שיותר ולהוציא כל שקל שיש לי, אלו חיים עשירים? מה זה להיות עשיר? זה שיש לי המון כסף? נגיד שיש לי מלא כסף, והוא מושקע במניות ובנדל"ן ובמכונית, ועכשיו אני רוצה לחגוג עם חברים במסעדה. אבל אין לי כסף זמין, כל הכסף תפוס. הייתם אומרים שאני חיה באושר, בעין? כנראה שלא. לדעתי, להיות עשירה זה כשיש לי כסף פנוי ואפשרויות זמינות להשתמש בכסף שלי. ומה לגבי לחסוך זמן? איך לבזבז פחות?
שכנענו את עצמנו שלהיות עסוקים שווה להיות יעילים, שכמה שאנחנו עושים יותר, ממהרים יותר, אנחנו מצליחים יותר, מרשימים יותר. אבל שוב, כמו בכסף, להיות עשירה בזמן אומר שיש לי זמן פנוי, שהמשאב זמין לי כשאני צריכה. אם אתם חיים ככה שכל שנייה תפוסה, משאב הזמן לא זמין לכם. אתם עניים. ואיך נראים החיים כשאין זמן? בהידרדרות. אתם חולים, אבל אין לכם זמן לנוח, והמחלה לא נגמרת. אין זמן לפתור את הריב בזוגיות, והמתח מתגבר. אין זמן לעזור לחבר, והחבר מתרחק. אין זמן לישון, ואתם שחוקים יותר. ושלא נזכיר בכלל את החלום מגיל 12, כי אין לנו זמן לזה. המשאב היקר ביותר לא זמין לכם. אז אולי אתם עסוקים מצאת החמה ועד צאת הנשמה, ועדיין אתם חיים בעוני של זמן. אז היי אתם שממלאים כל דקה, זה לא כזה קול. אני רוצה להציע 2 אסטרטגיות שיחסכו לכם זמן ויהפכו אתכם לעשירים יותר בזמן. 1, לשפר את איכות הזמן, ו2, לפנות זמן. נתחיל מהאיכות. המשפט זול עולה ביוקר נאמר כשאנחנו מנסים לחסוך וקונים משהו זול. נגיד רהיט באיזה סטוק ברבע מחיר, דפקנו את המערכת. אבל אז אחרי חודש הוא נשבר, אנחנו הולכים שוב, מתלבטים שוב, משלמים שוב, ועכשיו גם יש לנו רהיט שבור שחוסם חצי סלון וצריך להיפטר ממנו. בזבזתם הרבה יותר. זה זול עולה ביוקר. אותו דבר לגבי הזמן. כשאנחנו מנסים להשלים משימה עם זמן זול, השאריות האלה שבין פגישה לפגישה, אפשר להשקיע במצגת, במצבר 2 ועדיין לא להגיע לשום דבר בעל ערך. בשביל המשימות שדורשות את שיא הריכוז, היכולת והרעיונות דרוש זמן איכות. בשביל זה צריך חלונות זמן ארוכים יותר, שעות ברצף בלי הפרעות. המוח צריך זמן לשכוח את זה שעוד לא חזרתם לשימון, ואתם חייבים לתלות כביסה, כדי באמת להתרכז. ועוד נקודה, כדאי לקחת את חלונות הזמן האלה בהתאם לשעון הצירקדיאני, השעון הביולוגי שמתקתק בתוכנו. בשעות שונות ביום משתחררים הורמונים שמשפיעים על רמות הריכוז שלנו. למשל, בין 9 ל-12 בבוקר, רובנו מרוכזים, ערניים, חדים יותר, והתפקוד עולה עד 12, עד שפתאום אנחנו מצליחים להתרכז רק בארוחת הצהריים. בשבילי, הכתיבה של הבוקר היא לא הכתיבה של הצהריים. בשביל ליצור משהו משמעותי, אני חייבת לשמור על השעות המרוכזות שלי, כמו לביאה עם הגורים שלה. אם פתחתי את הבוקר בתיבת המייל שלי, הפסדתי. זול עולה ביוקר. האסטרטגיה השנייה שתחסוך לכם זמן היא פשוט לפנות אותו. תשאלו, מה יקרה אם אני פשוט לא אעשה את המשימה? ומה אם נעז לסרב לעומס? תוכלי לעשות את הפרויקט הזה בנוסף? מצטערת, אני כבר עמוסה. וביום ההולדת הבא, אל תבקשו חולצה, תבקשו את המשאב היקר ביותר, זמן. אחרי שהבת השנייה שלי נולדה, חברה שלי נתנה לנו במתנה את הזמן שלה, 2 ערבים של בייביסיטר, שנצא ונתאוורר, ותגידו, יש מתנה יותר טובה מזאת לאמא שהרגע ילדה. והשלב הבא, למתקדמים, לפנות זמן בתשלום. בירוקרטיות, סידורים וניקיונות לוקחים זמן, ובואו, הם גם גורמים לנו לריב לא מעט. במחקר נתנו לאנשים שעובדים במשרה מלאה $40 ב2 הזדמנויות. פעם אחת ביקשו מהם להשתמש בכסף לקניית זמן, שירותי ניקיון, תחזוקה, דואר, משלוח מהסופר, ופעם שנייה הם קיבלו שוב $40, אבל אמרו להם, תפנקו את עצמכם במשהו, חולצה, נעליים, יין. ואיך הם הרגישו אחרי הבזבוזים? לחסוך זמן שיפר את המצב רוח הרבה יותר מלקנות עוד מוצר. כי בסוף היום, עם השעון החדש או בלעדיו, אין לנו כוח לטפל בערימת המסמכים בדיוק באותה מידה. אז למה רק 2% מאיתנו רוצים להשתמש בכסף כדי לחסוך זמן? האם שווה להשקיע עוד זמן בשביל עוד כסף, או שעדיף להשקיע כסף בשביל עוד זמן? למשל, האם שווה לעמוד יותר בפקק בשביל עלייה במשכורת? נשמע שכן, אבל מבחינת האושר שלנו באלף, התשובה מורכבת, כי לעלייה במשכורת אנחנו מתרגלים מאוד מהר. אבל את הפקקים, הלחץ לאחר, הקללות לווייז, אנחנו נפגוש אותם כל בוקר מחדש, ולזה קשה להתרגל. אז נסתכל על הזמן כמו שאנחנו מסתכלים על כסף, ונוכל להשתמש בו טוב יותר, ולחסוך.
ומה לגבי להרוויח יותר? אי אפשר. אין עוד זמן. אבל כן נשאל לאן הזמן הולך, והאם זה שווה. נחסוך זמן, כי ניתן למה שחשוב, זמן איכותי, ארוך, כשהמוח עוד איתנו. נפנה זמן כי נתחיל להגיד לא, גם לעצמנו. ונעז להפוך את המשוואה, להשקיע כסף בעבור עוד זמן. לסיום, חנוך לוין כתב, בינתיים יחלפו ימים ואנחנו לא נחוש. ובעוד שנה נאמר, מה, כבר שנה ועוד כאלה הבלים ונצחק בעליזות, כאילו הימים עוברים ולא אנחנו. אז תפתחו יומנים. איזו משימה חייבת לקרות בבוקר כדי שבאמת תצליחו בה? איזה שירות יחזיר לכם זמן? ומה תעשו בזמן הזה? ובאומץ לב, על איזו מחויבות תוכלו לוותר. אני שמחה שבחרתי לבלות איתכם את הזמן. בראבו. תודה רבה. בראבו. 2 לייקים. שניים. מעולה. רק שניים? מעולה. אין לי יותר ידיים.